אני הבנתי שירד לכם גשם. זה היה יום של שוק נהדר, אפילו שעד לשוק. אני אגיד לך, מהאוטו רואים הרבה אוטו, זה מעצבן. אבל אני גם אוהבתי. עכשיו תראו לכם את כל זה לעלות ברגל. יאללה, לא מספיק. גגות פה. צפחה. ראית? הבתים פה, המיוחד בהם, שזה כל הגגות עם צפחה יפה כזאת. הנה, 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 רואים את זה כל כך יפה. בואו נתמקד בעיקר. איזה יופי. איזה יופי. לא, בכלל, בכלל איזה יופי. אין פה, אין מילים כמה יפה. או, בבקשה. חברים, אנחנו בכפר קסטימינה, קסטימינה. וואי, זה קרמניצה. וואי, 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 קר. יש לנו שם חמי יעקבי. נכון, יפה. אנחנו הולכים... אנחנו הולכים לסיבוב קצת, נכון? בטח. שזה באנו עדנה, לא? בדיוק. רגע, אני אשים מימין. דווקא נראה לי טוב פה, קובי, ממש, כן. מימין אתה טיפול לי בוואדי, לא בא לי. כן, כן. תשאיר כך שלא יצמד אליך מישהו מטפחת. זה גם. כמו שקרה שם אתמול לאיזה מישהו. אגב, זה לא סיפרתי לך. נוגה, אוטו. אני רואה ששם יש אנשים, אתם רוצים שם ללכת? רוצים איפה שאנשים או לשבת פה? בואו רגע נראה. לא, אין כאן. בטח שערות שולמית. אני רוצה רגע להתקרב. אפשר רגע לנובה? כן, בטח. להתקרב רגע. מה, יש מים כזה בעין כרם, נו? חבלז. רוצים להיכנס לפה? שם זה היה מרפסת, פה זה בלי. מה שאתם רוצים? בואי, בואי למרפסת. קרמרליס. נראה לי גם אוכל. כן, בכולם זה גם אוכל. הנה, יש פה מרפסת. כן? כן, בואו. מירי? מירי? No coffee? No coffee. Where can we find coffee? Karamamalis, yes. Okay. After eat. אוי
כאן? הנה, פטוניות. אתם ידעתם משהו מוזר? מה? שיש מצפור יפה. איפה? לא שמעת. שברנו עכשיו. לא, לא שמעת. אתה צריך לצעוק כנראה. גם פה אפשר. אנחנו בחצי עכשיו. אנחנו בתחילת על האצבע, כמו אצבע הגליל. ואנחנו מגיע, רגע, אצבע למטה גם. חבל שהרעות אבל קצת מאובק. זה עיר נמל, פולוס. עיר המחוז. עיר המחוז. הנמל בעצם. כן, לדעתי כן. רוצה שאני אחזיק איכשהו? וואו, הבובי, אתם רואים את השלוגיות? כן. יפה מאוד. חניה, אבל זהו, סוף חניה, לא? לא, היא אמרה שזה כבר גדול יחסית. אז איך עוד שלי ב-1200? עכשיו, אילן, יש פה ימינה שמאלה, מה? שמאל. הייתי רואה את ה... 1,500, 1,200 אתה אומר, 1,200. לתאר. כי זה רוב היום מוצל. תשמע, אם השלג עדיין ככה, זה אומר שיש פה איזה חתיכת לפחות מטר וחצי שלג. היה. אנחנו עכשיו 1, 2. תראה מה זה, תראה איזה כובע. וואו. מה, איפה שלג שלג? שלג מושלג. הנה, יש לו מים. זה לא ציפיתי. אתם בטוחים שזה שלג ולא מלח? אתה יכול לבדוק. הוא יש גבוה בגלל המפלסות. כן. לא, אני בהלם. לא, ממש לא ציפיתי. וואו, כמה יפה. וואו, זה ממש מזכיר את ירושלים. יש לך רחבל? רגע, בוא נראה רגע מה. אשכרה יש פה. יש רחבל הקטן הזה, זה הולך לקרוב. יו. יש עוד יותר גבוה. הנה, וואו, כמה ראית? Very nice. אני מודה לכבודו שלי. אחרי הקשת הזאת, 100 מטר, יש לך פנייה שמאלה, חדה מאוד. הנה פה השילוט הזה. זה הכל בסדר, בכל מקרה היינו עושים את הנסיעה הזאת. מה? בכל מקרה היינו עושים את זה. וואו. עכשיו, אנחנו חושבים, גם בצרפת חשבנו, שזה כאילו מסכנים, הם חיים בכפרים ה... לא, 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 הם מתוך בחירה. ברור. זה כאילו... ברור, רגע. זה כמו בית נופש כזה. לא, דרום צרפת זה משהו אחר, נוגה. דרום צרפת זה משהו אחר, סליחה. שם, ישר. ישר, אוקיי. למה? אני אצאת. יומה. Thank you.
כן. אין לי עדיין, לא עומד נכון את המרחק עדיין. מה? אני לא עומד נכון את המרחק עדיין. בסדר, בואו, כנס לי לפעמים. בסדר, אחר כך, מלא לא נהיה פה הרבה זמן. חבל הזמן, נכנס, לצאת. איזה יופי, אה? בואנה, בקיץ לך, מיליון דולר. איזה יופי, עם היער הזה, וואו. תראו את התרסיסים. איזה מעלה. למים. It's a...